ברקה אם הוא יכול עכשיו לקפוץ על הכוון. יואו! יואו! ועוד פעם יואו! זה אחד השערים הכי גדולים שראינו בליגה הזאת! ומי שחתום עליו הוא פטריק טוואמאסי! עכשיו מצאתי את הסיבה למה ליברפול הפסיקה לנצח. כן. קלטינס! יואו! איזה גול גדול! איזה שער נדיר ביופיו של הילד! דוד! המלך קלטינס! המהלך האחרון של הערב. האם המאבק על האליפות נפתח? נפתח! בריירו מנצח את המשחק הזה עבור באר שבע! שכטר מניח לקלאודמיר. הכדור אצל פילמוני. עבורו זו הופעת בכורה העונה.